הרשמית. אני שמח לפתוח את יום הרליץ 2020. היום יוקדש למדעי הרוח הדיגיטליים, והוא לזכרם, והיום השנתי לזכרם של גיאורג ואסתר הרליץ, שנשמע עליהם קצת גם בהמשך. אנחנו בתקופה קשה, היום הזה נדחה ממרץ השנה, אבל גם בתקופה הזאת האיגוד לא קפא על השמרים. כמו שאתם יודעים, חברי וחברות האיגוד, ניהלנו בחירות, הוצאנו מדעון, הוועדות עבדו, חידשנו את קורס יסודות השבוע האחרון במזל טוב, וגם הקורס במכללת ספיר נמשך כרגיל. ואנחנו ממשיכים בגיוס ורישום חברות וחברים, כי רק איתכם אנחנו יכולים לבצע את הדברים האלה. אני רוצה בפתיחת דבריי לברך באופן מיוחד שתי משתתפות ומרצות שנמצאות איתנו, גברת רותי אברמוביץ', גנזת המדינה, שלרובנו זאת תהיה הזדמנות ראשונה לשמוע אותה, ופרופסור ליאת קוזמה מהאוניברסיטה העברית, שהיא גם ידידה ושותפה ותיקה, וגם רכזת הפורום למדעי הרוח הדיגיטליים במסגרת תפקידה באקדמיה הצעירה הישראלית. למה בחרנו להקדיש את היום למדעי הרוח הדיגיטליים? זה תחום שהוא צעיר, שהוא צומח, שהוא מתעצב, ושקשה לנבא גם איזה צורה הוא ילבש בעתיד, אבל אין ספק שהוא כבר בשטח ונוכח במחקרים, בכנסים ובמיזמים גדולים חובקי עולם. אנחנו כארכיונאים פוגשים את מדעי הרוח הדיגיטליים במקומות רבים. החל ממאגרי העיתונות והתצלומים, דרך האפשרות לפענח מקורות סתומים וכתבי יד עתיקים, וקלה בשימור עתידי של חומרי גלם של מחקר בארכיונים, כדי שישרתו חוקרים עתידיים. למעשה כל פעילות הדיגיטציה, ואני יודע שרובכם או כולכם עוסקים באיזשהו אופן בדיגיטציה, כל התוצרים של פעילות הדיגיטציה שלנו הם מקור פוטנציאלי למחקר במדעי הרוח הדיגיטליים ולמיזמים שיעשו בהם שימוש. ולכן גם היום שאנחנו בתחילת הדרך במפגש עם התחום הזה, חשוב לנו לחשוף אותו, חשוב לנו שכולנו נחשף לו, כדי שנוכל, כשזה יתדפק על פתחנו, נוכל לדעת במה מדובר ולהפיק את התועלת המרובה מכך. בהזדמנות זו, שנה טובה, בריאה ופוריה לכולם, ואני מאחל לכולנו כנס מוצלח ומרתק, אני בטוח שכך יהיה, ואני מעביר את השרביט לחברת ההנהלה מהספרייה הלאומית, רחל מסרתי, יושבת ראש המושב הראשון,